This disturbing video where health officials admitted the Israeli authorities had harvested the organs of dead Palestinians for years without their consent. לא נוגעים, משאירים שלם את החייל, מאוד חשוב, אבל לוקחים מאחרים. אז עכשיו השאלה מי, ותדמיינו ממי לוקחים. בתקופות מסוימות לקחו מפלסטינאים, ואחר כך זה היה עולים חדשים, עובדים זרים. זה נחשב בנק גדול ביחס לעולם? זה הכי גדול בעולם. הכי גדול בעולם? כן. מה אחוז התרומות ביחס לאנשים בישראל? כלומר, איזה אחוז? למה צוחק? כי זו שאלה מאוד מוזרה. אני לא יכולה להגיד לך, הוא כל כך קטן. אז שאלה לא מוזרה, תשובה מוזרה. תשובה מוזרה. לא, התשובה לא מוזרה. משום שלא תורמים כמעט.